האם אתה בטוח שהבית שלך באמת שלך? כל עוד הוא לא רשום בטאבו, שום מסמך אינו מבטיח שהבית שלך אכן שלך. ייכנס עכשיו לאתר על הרישום, בדוק האם ביתך רשום בטאבו, ובמידת הצורך קבל הנחיות להשלמת הרישום. רשום בטאבו, סימן שזה שלך. זה נשמע כמו סרט אימה, אבל תארו לעצמכם שזה אתה קניתם דירה חדשה, השקעתם בה את כל רכושכם, לקחתם משכנתה ענקית, ואז מתברר לכם בוקר אחד שעבדו עליכם, ומי שמכר לכם את הדירה הוא בכלל לא הבעלים שלה. משרד השיכון יצא לאחרונה בקמפיין שמטרתו למזער את נזקי התופעה על ידי עידוד האוכלוסייה לרשום את נכסיה בטאבו. איך זה קשור? כשיש 300,000 נכסים לא רשומים, קל הרבה יותר לנוכלים ורמאים לבצע רמאויות נדלן מהסוג שתיארתי לכם. תוסיפו לזה את העובדה שבישראל קל מאוד לזייף מסמכים, והרי לכם תופעה. איך זה עובד ומה עושים כדי לא ליפול בפח? טליה פלט קיינן מביאה את התשובה. אנשים ככה מפסידים את כל הכסף שלהם, וזה קורה כל הזמן. זה פשוט לא יאמן כמה קל לעשות עקיצת נדלן. אני קנית את הדירה, ראה לי שיש פה איזושהי טעות, משהו קרה, זה לא יכול להיות. בסופו של דבר, במדינה שלנו, מי שמשלם את מחיר הנוכלות זה אך ורק הקורבן. היי, זה רגע של סי, זה בחיים לקנות דירה. לעבור לקן הפרטי שלנו, שלמענו נהיה מוכנים לשים כמעט את כל מה שהרווחנו. אז תארו לכם את הרגע שבו בן אדם מבין שעבדו עליו, שהדירה לא שלו, והכסף הלך. הבניין הזה זה בניין שאמא שלי הייתה אמורה לקנות בו דירה. זו הייתה דירה שהייתה מפורסמת בעיתון. קומה שנייה. רוזה תמיד רצתה לעבור לגור ליד הילדים. אחרי חיפושים ארוכים היא מצאה דירה קטנה ברעננה. חשנו את הדירה, הדירה נרשמה בטאבו על שמה של אמא. עשינו שיפוצים. עשינו שיפוצים, השקענו, עשינו. יום אחד, כשהיא בסלון של דירתה החדשה, עורכת דין דופקת בדלת ואומרת שבעל הבית שואל למה היא לא שילמה את השכירות. אני מדברת איתה, היא מסבירה לי, אמרתי, אני לא יודעת, נראה לי שיש פה איזושהי טעות, משהו קרה, זה לא יכול להיות, אנחנו כבר דירה בטאבו רשומה על אמא שלי. אנחנו שילמנו את מלוא התמורה. מהר מאוד מתברר שהם קנו את הדירה מנוכל ומתחזה. לסיפור הזה יש שם מהסרטים, עוקץ נדלן. בסופו של דבר, כמה שילמתם על הדירה הזאת? 205,000 דולר. אז מה, איפה הכסף עכשיו? מה עם הכסף? מישהו עשה עליו עסקת חייו. זה לא קורה רק לאנשים תמימים שקונים דירה אחת בחיים, גם הקבלנים המנוסים ביותר יכולים ליפול בפח. מה שאתם רואים פה היה מגרש ריק לחלוטין, שבמשך עשרות בשנים אף אחד לא פעל בו. יעקב בן שאול הוא קבלן ותיק וידוע בחיפה, והוא קורבן של אחד מסיפורי העוקץ הנדלני הגדולים שהיו כאן. הכל מתחיל כששטח במרכז הכרמל מוצע למחירה. יעקב מתחרה מול עוד קבלנים, ולבסוף הוא הזוכה המאושר לעשות את העסקה. ברור שיזם נדלן כמולי לעולם לא עובד בלי עורכי דין שיבדקו את הבעלות על הקרקע. פה היה צו ירושה מאושר על ידי בית המשפט בחיפה, היו יפויי כוח שאושרו כחוק, כל הבדיקות נעשו מעל ומעבר. יותר מחצי מיליון דולר משלם יעקב למוכר הקרקע. זאת עסקה לא רעה, עוד לפני שהבולדוזרים עלו לשטח, הוא מצליח למכור את רוב הדירות. אבל אז בוקר אחד המשטרה דופקת בדלת. יום בהיר אחד יחה פועל כמו שהוא פועל, קורא לנו לחקירות, עושה פשיטות בבתים. יעקב מבין די מהר שאת חצי מיליון הדולר ששילם, פשוט שילם לבן אדם הלא נכון. מה שמדהים הוא, זה כמה קל לעשות את זה. כאן, בבניין הזה, ניסו לעשות את אחד העוקצים הכי מדהימים בתל אביב. מיליון וחצי דולר הם רצו על הבניין הזה, כאן ברחוב שנקין, כשמתחזים לבעלים האמיתיים. אז איך גיליתם שזה לא, הבעלים האמיתיים? הזיוף לא היה מספיק טוב. הזיוף של המסמכים? כן. מה זאת אומרת? זאת אומרת, הבדל בין האות וו לאות בית בשם המשפחה. מספרי דרכון, חסר ספרה, ואחד הדברים הכי מדהימים, שאתה בא ואתה מסתכל, אתה משווה את המסמכים שמופיעים בעיריית תל אביב בארכיון, לבין מה שמופיע בלשכת רישום המקרקעין בטאבו. אתה רואה שהזייפנים לא עשו עבודה יותר מדי טובה.
יש הרבה דרכים לזייף בעלות על נכס, אבל המכנה המשותף הבולט ביותר בסיפורים שמצאנו הוא שבעל הנכס האמיתי לא נמצא, או שהוא נפטר או שהוא לא חי בישראל ואי אפשר לפגוש אותו. וזה גם מה שהפיל בפח בסופו של דבר אפילו את הקבלן המנוסה ואת צוללת עורכי הדין שלו. במקרה הזה, האדם האמיתי שהיה הבעלים של השטח, זה מישהו שנספה בשואה. כן, הוא קנה את זה בבית הכנסת בשנות ה-30-35, אחד שקראו לו שואת, והוא מעולם לא הגיע לישראל, והמגרש הזה עמד ריק. והנוכל יודע את זה. הנוכל מקבל אינפורמציה שהנה יש פה נכס עזוב. בשלב הבא מתחזה הנוכל לבנו של בעל הקרקע, וכדי לעשות זאת בהצלחה, הוא קודם נוסע לחול. רץ לארצות הברית, מוציא תעודת זהות על שם דמות שאיננה קיימת. את תעודת הזהות הזאת הוא רושם רק פרט אחד, שהאב של הדמות הווירטואלית הם הבעלים הרשומים פה של המגרש. זה יכול היה להיות העוקץ המושלם, אבל הנוכל היה שותף והוא בגד בו. אחרי חודשים השותף שלח מכתב אנונימי למשטרה והפליל את חברו. השותף הבוגד הפך לעד מדינה, חברו הנוכל נשפט לתשע שנות מאסר, ויעקב שלנו יכול לשכוח מהכסף. תן לי להבין, נוכל קם בבוקר, מוצא בניין בתל אביב של מיליון וחצי דולר, ואומר, אוקיי, על זה אני עכשיו מרביץ את המכה? כן. מה שקורה, הוא צריך לבוא ולהסתכל בטאבו, בלשכת רישום המקרקעין, מי הבעלים. הוא מסתכל, רואה בעלים, במקרה הזה הבעלים היה לו דרכון זר, דרכון איטלקי. לא ראינו את בעל הדירה, באנו רק לפה והיה נוכח הדייר שגר בסדרות. העוקץ היה פשוט, זה ששכר פה את הדירה. יחד עם כל הפרטי החוזה, קיבל את כל הפרטי של הפרטים של בעל הדירה. זייף תעודת זהות, מצא שותף שהוא יציג אותו כבעל דירה. העובדה שבעל הנכס לא באזור מאפשרת למעשה לעשות המון פעולות הקשורות בנכס מבלי שמישהו ישים לב. זה דבר שמאוד מאוד קל לעשות. כל עוד שאין לנו את תעודות הזיהוי החכמות, כל עוד שבטאבו מופיעים נכסים שאין להם מספר תעודת זהות על הבעלים, יכול לבוא, מופיע לך נכס שכתוב עליו משה כהן, בלי מספר תעודת זהות. יכולים לבוא לך 100 משה כהנים, לבוא ולהגיד, זה הנכס שלי ואני קניתי אותו לפני 60 שנה. היום, בדיעבד, לא הייתי חותם לעולם על עסקה שבו אני פיזית לא אמצא את בעלי הקרקע. ראינו שהייתה פה התרשלות בזיהוי ובבידוי זיהוי של בעל הדירה, כי היו כל מיני רמזים. מרה ונפתלי מחליטים לתבוע את עורכי הדין, הם גם זוכים. עורכי הדין מחויבים לשלם להם את סכום הדירה, בסוף הם מקבלים רק מחצית מהסכום. אז מעכשיו תשימו לב, הקפידו לרכוש נכס רק מבעל הנכס עצמו ולא מאף אחד שמייצג אותו. אל תסמכו על עורכי הדין בעיניים עצומות, תישארו ערניים, שימו לב להבדלים במסמכים. חפשו עוד תעודות מזהות, עוד מסמכי בעלות, עוד אישורים על ההיסטוריה של הנכס, המידע הזה זמין. ובסופו של דבר, תזכרו כמה קל לתחמן. טוב, אני סתם שאלה, בא לי על הבניין ההוא, אתה יכול לסדר לי קומבינה? הוא נראה לי בובה של בניין. רוצה להיות הבעלים? כן. אוקיי, אני צריך לבדוק בטאבו, מי הבעלים? יש לך תעודת זהות? ברור. אגיד לך משהו.